בעולם התחרותי של היום, כל עסק מחפש איך להגדיל את עסקיו ובמקביל להקטין את הוצאותיו. בהרבה מאוד מפעלים, אחת ההוצאות העיקריות הן האנרגיות שהחברות צורכות, ובכללן חשמל, מים, גז וכדומה. הוצאות אלו מכבידות על העסקים, אולם חוסר נתונים מהשטח מונע מהן לבצע חיסכון של הצריכה מכל מקורות האנרגיה. מעכשיו יש פתרון. מערכת MD2000 המותקנת במפעל מאפשרת אופטימיזציה של האנרגיה שהחברה צורכת ומאפשרת הקטנה משמעותית של ההוצאות השוטפות. מערכת MD2000 היא המענה לבקשת מנהלי כספים בחברות המבקשים Show Me The Money. מערכת Money Display 2000 בדיוק עונה על צורך זה. מהרגע שהמערכת חובה אל צרכני האנרגיה, התצוגות למשתמש הן בערכים כספיים ובתצוגות גרפיות צבעוניות. כך שבמבט אחד ניתן לראות איך ניתן לבצע אופטימיזציה של הצריכה ולהפחית משמעותית את ההוצאות. מערכת MD2000 מתחברת לצרכני האנרגיה ללא צורך בניתוק מערכות קיימות או ביצוע שינויים משמעותיים בתשתיות. כך מתאפשרת התקנה מהירה ונוחה בלי לפגוע בתהליכי הייצור בחברה. עם ההתקנה, המערכת לומדת את מבנה ופריסת הצרכנים בחברה ומעדכנת אוטומטית את עלות הצריכה על פי ההסכמים הקיימים. לאחר התקנת המערכת וביצוע אופטימיזציה של צריכת האנרגיה, המערכת בודקת את החריגות בזמן אמת, מציגה אותן בצורה גרפית ושולחת התראה באמצעות הודעת SMS או במייל. מערכת MD2000 מתאימה לשימוש גם עבור לקוחות פרטיים. בעלות נמוכה עם התקנה פשוטה ניתן להפחית את ההוצאות של הצריכה הביתית. מערכת MD2000 מאפשרת למנהלי כספים לבקר ברציפות ובזמן אמת את צריכת האנרגיה ולהפחית משמעותית עלויות אלו.